לב זה החיים, ורבנו זה חיינו. בחדש, אנחנו נלמד הכל ביחד. אתה קם מהמיטה, קצת ליקוט עם אורן ביטון. תקרא לטלוויזיה. Of art, I got ליקוטי עצות for you. כמו הפרחים של רבנו. בשמיים ורגל לרצפה. השתפרות הנפש זה כמו מראה. ליקוטי תפילות זה חלון לחיים. זכה את עצמך ותזכה אבותיך. רסם זה בטריה לחיים. לפעמים לומדים גם ממוזיקה. חדש זה מה שאתה. תלמד איתנו ורק תרוויח. הלו ישראל, איפה שלך? חוק ברסלב החדש, תו שם. תלמד איתנו ו...